היי, נעים מאוד, קוראים לי ברוך בסה, והיום נדבר בפודקאסט משותף ביחד עם ליאת בליצבלאו, על הקשר הבלתי, איך נקרא לזה? מתפשר. על עולם הייעוץ העסקי ועולם האדריכלות והעיצוב פנים, באיזה מקרים הם נפגשים, באיזה מקרים הם מלווים אחד את השני, הם מרימים אחד לשני, וליאת, בואי תציגי את עצמך. בוקר טוב, ברוך, תודה שהזמנת אותי לפודקאסט. אז אני ליאת בליצבלאו, אני אדריכלית ומעצבת פנים, כבר 17 שנה. מתוך המקצוע שלי, אני מבינה כמה נראות חשובה, לא רק בבתים, גם בעסקים, כמה זה מוביל. אני עושה גם בתים פרטיים וגם משרדים, חנויות. מה איתך? אז אני 17 שנה בתחום הייעוץ עסקי, ליוויתי כבר מעל מאות עסקים, בתחום השיווק, מחירות, ניהול העסק, פוגש עסקים גם לפני ההקמה, ובמיוחד גם במהלך שכבר הם עסקים קיימים, ובאמת אני רואה בהרבה מקרים היום עסקים שעם שיפור נכון, עיצוב יותר נכון, נגישות יותר נכונה, יכולים לעלות מחירות, יכולים לעלות את השיווק שלהם, אחוזי המרה יותר גבוהים. אני חושב שאין כל כך מודעות היום לאיך העסק נראה. בעצם החלטנו לעשות את הפודקאסט הזה, כי היה לנו פרויקט משותף, שניסינו להציל איזה עסק, זוכר? מאפייה, שפנו עליך לייעוץ עסקי, העסק כבר דשדש. נכון. והחלטנו להרים את העסק גם מבחינת הנראות שלו. למה החלטנו לעשות את זה, זוכר? הגעתי לשם בעצם לתהליך ליווי עסקי, וממש אחרי חודש וחצי שקצת מיפינו את העסק, הבנו מה נקודות החוזקה שלו, מה נקודות החולשה שלו, ונתנו כמה כלים להתנהלות יותר נכונה ברמה הפיננסית. הגיע לשלב של להרים את המחירות. אני חושב שהגעתי לתובנה די מוקדמת, שלא משנה כמה שיווק אני אעשה שם, או כמה אני אלמד אותם מחירות, כל עוד העסק לא יכול לקבל את המסה החדשה של אנשים שיגיעו, או את השיווק, או נכסים דיגיטליים, אבל במקרה של המאפייה, זה הנראות פיזית, אז בעצם אנחנו צריכים רגע לעצור, ולהתחיל לתכנן מחדש את המקום, ואיך הוא נראה, ואיך הוא יכול לקבל את האנשים, תוספות של מחירות, אפסייל, קרוס-סייל, את כל הדברים האלה, ופה התקשרתי אלייך. זה אנשים שיש להם מוצר מצוין, כי זה מאפייה מאוד, מוצר זמין לכולם, הם הוציאו מאות אלפי שקלים על שיווק ופרסום, נכון? אבל המקום לא מוכר. המקום היה מתונף, לא תוכנן נכון, אין נגישות למדפים. אנשים איבדו חצי מהדברים שהיה שם במקום, כי לא ראו אותם אפילו. אז החלטנו פשוט להעיף את המקום הזה למעלה. נכון, זה היה אפילו בדוגמאות הכי קטנות, כמו במאפייה, שמכונת האייס קפה, לצורך הדוגמה, הייתה בחלק הפנימי ליד המטבח, ולא היה נגישות לאנשים או חשיפה של הדבר הזה. ואם הבנו שהמאפייה נמצאת באיזשהו אזור תעשייה, ויש הרבה מאוד בעלי עסקים באזור שמתחילים מוקדם את העבודה, מוסכים והכל, אפשר להציע סנדוויצ'ים. לא היה היכן להניח את הסנדוויצ'ים אפילו על הדלפק או במחירות. ובאמת, אני חושב שהתקשרתי אלייך, ליאת, יש פה פוטנציאל, בואי תצילי רגע, בואי נפה איזשהו תכנון אחר שונה. אנשים צריכים להבין את הקשר הזה בין התכנון העסקי, לפני שהם פותחים את העסק, או אפילו במהלך החיים העסקיים שלהם, כשהעסק לא ממש מניב את מה שהוא צריך, לבין התכנון הפיזי של המקום. אז פונים אליך לעשות תוכנית עסקית. ואומרים לך, אני רוצה לפתוח עכשיו פיצריה, ואני אמכור איזה 2.5 פיצות, ודוד שלי יעצב, האח שלו יבוא עם הטנדר, ישים לי איזה מנורה וטבון. מה אתה אומר להם במצב הזה? תראי, אני חושב שאולי באמת, אמרת תוכנית עסקית, ולא סתם, כי זה אחד הדברים הכי חשובים שיכולים להיות היום לעסק, איך הוא נערך לקראת פתיחה של העסק, אוקיי? ואני אדבר רגע על תוכנית עסקית, לפני ההקמה ופתיחה של העסק. זה לחשוב על המוצרים ועל אחוזי רווחיות של המוצרים, והתוכנית עסקית תיתן לי תקציב לאיזה מקום אני צריך, ותקציב לשיפוץ ולנראות. עוד לא דיברתי בכלל על כל הנושא של המיתוג והשיווק, שבעצם העיצוב פנימה והאדריכלות נותן היום בעצם גם ביחד עם הדברים האלה, שפת המותג בכל מקום שצריך להיות. והיום תוכנית עסקית מצילה הרבה מאוד עסקים, מקריסה די מוקדמת. חייבים לתכנן כמעט את כל השלבים, כל החיים של העסק לפני ההקמה,
בזמן ההקמה, ואפילו שנה, שנתיים קדימה. אני דווקא נעזרתי בך בהרבה לקוחות, שאני חושב שבאמת, על ידי תכנון נכון, אבל מעבר לתכנון נכון, השאלות המקדימות, כמו שאת יודעת לעשות, ואני אשמח שתרחיבי על זה, איך הן עוזרות לעסק לבוא לידי ביטוי? אז בעצם מה שדומה בינינו בתהליכים שאנחנו מעבירים את הלקוח, זה למצוא את הליבה של העסק, את הלמה של העסק, את הקישקע שלו, את מה שהוא מייצג. אתה שואל אנשים מה העסק, ואתה בונה להם לפי זה תוכנית מספרים, ואני שואלת מה העסק, מה החלום, ואיך הוא נראה בראש שלכם, ומה האנשים שיבואו לתוך העסק הזה אמורים לחוות, מה הם מרגישים כשהם נכנסים לתוך המקום הזה. אז זה בעצם אותו תהליך שאנחנו מובילים את הלקוח מההתחלה עם שאלות ממש עמוקות, להבין מאיפה באו הדברים שהם רוצים למכור, מה הם רוצים למכור, מה הם רוצים לשווק, איך הדברים האלה אמורים להיראות על המדף, באיזה גובה הם אמורים להגיע לאנשים האלה, איך האנשים פונים לאנשים בתוך העסק הזה, מה הנגישות שם. אז כל הדברים האלה מאוד משולבים ביחד, והרבה אנשים לא מבינים שהרבה כסף שתוציא לפני, יחסוך לך מלא כסף אחרי בטעויות, נכון? וגם זמן. נכון, באיזשהו מקום, מכיר עסקים שהשקיעו 50, 60, 70 אלף שקל בפרסום, ולא השקיעו שקל בלהבין, כשהלקוח מגיע כבר לבית העסק, מה הוא חווה, מה אחוז האמרות, כמה בעצם הארפו של הלקוח, ממוצע הכנסה מלקוח, האם אני מגיע רק לקפה ומאפה, באותה סיטואציה של מאפייה, האם אני גם לוקח איזשהו כריך, האם אני יודע לעשות הזמנות של סלטים מסביב, כל הדברים האלו בתכנון נכון. אתה תמיד אומר לי, ראיתי אותך כמה פעמים מלווה עסקים, ואתה אומר, תמצאי את הייחודיות, תמצא את הייחודיות של העסק, מה הייחודיות שלך, נכון? אתה מוציא את זה מאנשים. נכון. איך אתה גורם לאנשים להבין מה הייחודיות שלהם בעסק? שאחרי זה גם בא לידי ביטוי בנראות של המקום. היום ייחודיות היא יכולה להתבטא בכמה דברים. היא יכולה להיות במקצועיות שלך. אם אתה דור שני, שלישי לאיזשהו מקצוע מסוים, ואתה ממש אומן במה שאתה עושה, אז אתה באמת יכול להגיד שהניסיון והדור שני, שלישי שאתה זה איזושהי ייחודיות. אם יש לך איזשהו ידע טכנולוגי, בוא נגיד שאתה בעל עסק שמספק שירותים, ואתה ממש שולט בהטמעת כלי AI בתוך האתר שלך, ואין הרבה היום כאלה שעושים את זה. יש לך פה איזושהי ייחודיות. האם אתה משתמש בחומרים, אין לך שירותים, יש לך מוצרים, אתה משתמש בחומרים טבעיים בלבד, ואתה ידידותי לסביבה. כל עסק ממש יכול למצוא את הייחודיות שלו, כשהיא לא דומה לאף אחד אחר. אז הייחודיות שלי, נגיד, בעסק שלי, זה שהסיפור האישי שלי מלווה אותי מאוד. נולדתי לאבא עיוור, והוא לימד אותי שיש מכשולים פיזיים. הקירות מפריעים, הנגישות מפריעה. ממש גדלת לתוך זה. גדלתי לתוך זה, וזה היה מובן לי שצריך ללמוד נגישות, לדעת איך להנגיש עסק, או בית בכלל, איך לדאוג להנדסת אנוש נכונה, מה הגבהים הנכונים, איך אנשים שפחות מסוגלים להיות רגילים, איך הם יכולים להסתדר במרחב הזה. אז זה הייחודיות שלי, ואני תמיד מקפידה בכל עסק או בית שאני עושה, להכניס את הדבר הזה, את הנגישות, את ההנדסת אנוש. מה איתך, מה הייחודיות שלך, איך אתה... הייחודיות שלי היא באה לידי ביטוי, לפי דעתי, בטח כל אחד יגיד את זה גם כן, אוקיי? במי שאני. אני יודע להיות טוטל הלקוח. זאת אומרת, הוא חושב שהוא מקבל יועץ, אבל הוא מקבל שותף, הוא מקבל חבר, הוא מקבל שותף לכאב שלו, כי לפי דעתי אין היום עסק שאין לו דאגות, אין לו חששות, אין לו את המחשבה מאיפה הוא הולך להכניס את הכסף הבא, איך הוא משלם את המשכורת של היועץ, עובדים, התנהלות עם עובדים, ובעצם מההתחלה, כשאני מציג לו נתונים ומציג לו עובדות ועושה סקירה על העסק, מתחבר עליו במקום מקצועי, המשך התהליך הוא במקום רגשי, אני אגיד רגע משהו לרעתי. אם בדרך כלל יועץ נפגש פעם בשבוע עם לקוח וזמין לטלפונים, אני חוטא בדברים האלה, ואני מתקשר לפעמים קצת אובר, ואני שואל שאלות, אני עושה ביקור פתע במקום העסק, מתוך מקום של דאגה ואכפתיות. אנשים לא רואים כי אתה מצולם בישיבה, אבל אתה איש מאוד גבוה, וכל הגובה הזה זה לב של נתינה ועשייה.
ובאמת האכפתיות והדאגה זה מה שמניב את העסק קדימה ודוחף אותו, וגם אני, כמו שאני עושה פרויקט, זה בעצם חצי לידה, זה בייבי. נולד לך ילד ואתה מפתח אותו, מגדל אותו וממשיך איתו הלאה עד שהוא מתבגר ומצליח לבד. דווקא פה הייתי רוצה לשמוע אולי על תהליך שעברת בעל עסק, יכול להיות קיים, או מישהו שהיה לו רעיון, רצה לפתוח מקום, אני בכוונה לוקח את זה למקום העסקי. איך מתחילים? מה פונים אלייך? אני פונה אליך רק עם רעיון? אני פונה אליך כבר עם משהו שאני רוצה? סקיצה? איך? אז אני אספר לך דווקא על עסק שלא קם מההתחלה, אלא עסק שכבר עבד, וזה סיפור קצת מצחיק. מדובר בווטרינר, שהיה לו קליניקה, הוא קנה קליניקה מאוד ישנה, היא תפקדה. היו כלבים חולים, הוא טיפל, הכל בסדר. לשמחתי, או לרעתי, הוא השפז את הכלב שלי לשבוע. ואחרי האשפוז הוא הבין שאני מעצבת פנים, ובעצם יש פה הזדמנות, כי הקליניקה לא מתוכננת נכון. ויוצא שלקוחות נכנסים ויוצאים. זאת אומרת, היה שם משהו שהפריע בפלואו, בזרימה, באנרגיה, לכלבים, להישאר שם לאנשים. משהו לא הסתדר. ואחרי שהוא השפז את הכלב שלי, הוא החליט שצריך לשפץ את כל הקליניקה מחדש, לפתוח אותה, לאפשר שם חדר המתנה מרווח, עם חומרים עמידים לכלבים שנותנים שתן בלי הגבלה, במקום ששורטים קירות, תאורה נכונה, שתרגיע את האנשים בעיקר שמחכים שם, וגם את בעלי החיים. ושיפצנו את המרפאה. זה כמובן הגדיל לו את מאגר הלקוחות באופן דרסטי, כי פתאום אנשים ראו מקום נעים ולא איזה משהו חשוך וישן. הגיעו מלא לקוחות, הקליניקה הזאת היא מפורסמת מאוד היום בהוד השרון, וזה באמת מה שדוחף עסקים קדימה, זה איך אתה מרגיש שם בתוך המקום הזה, איך העסק הזה זורם ועובד. עולות לי שתי שאלות. יש לי עסק, איך אני יודע שאני צריך אותך? כנראה שהוא, הווטרינר, עבד באיזושהי צורה מסוימת עד שהגעת. הוא לא ידע אולי, כי הוא חי את העבודה שלו. קשה היום לבעל עסק, ואני מכיר את זה בתור היועץ העסקי, להרים רגע את הראש ולהסתכל, יש לי אולי פה בעיה, יש לי אולי פה בעיה. אנחנו היום די עובדים בתוך העסק שלנו, או העסק לפעמים קצת מנהל אותנו, לא נעים להגיד, במקום שאנחנו ננהל אותו. אנחנו הרבה עובדים ולא מנהלים. איך אנחנו יודעים את הדברים האלה? אתה פשוט מרגיש שמשהו לא עובד. אתה לא תצא מהבית וכולך תראה כמו יהושע פרוע, מלוכלך, ואותו דבר לגבי העסק שלך. משהו לא עובד שם, כנראה שזה הנראות. כנראה שהתכנון הוא לא נכון. כנראה שלא נוח לך להשתמש בדברים שיש שם. כנראה שאין נגישות מספיק טובה. צריך לבחון את הדברים האלה. לא תמיד בעל עסק יודע להגיד מה לא עובד, אבל אנשי מקצוע שבאים לשם יכולים להגיד, אולי זה התאורה, היא לא נכונה, צריך לשנות את התאורה. אולי הזרימה בחלל לא טובה, אולי התכנון, תוכנית העמדה. אפילו דברים קטנים יכולים לשנות את העסק בצורה משמעותית. לא צריך לעשות תמיד שיפוצים ששוברים את הכל ומשאירים רק קירות. גם נגיעות קטנות יכולות לעשות מהפכה גדולה. ושימוש בצבעים, יש תורה שלמה על השימוש בצבעים ואיך הם משפיעים על מחירות ועל התנהלות, על הכל. אז כמו שאתה לוקח עסק והוא בא אליך ואומר, אוקיי, אני רוצה לבנות אותו, אני רוצה שהוא יהיה מצוין, או שהוא כבר בנוי ומשהו לא עובד בו, אתה יודע לקחת את זה ולעשות א', ב', ג', ד', תשנה. נכון. זה אותו דבר. התכנון מאוד מאוד חשוב, בטח בשלב המקדים, לפני שפותחים את העסק, בטח כשהעסק מתשדש, ואנשים הרבה פעמים נתקעים בסיטואציה שהעסק לא זורם, אבל הם אומרים, רגע, מה אני יוצא עכשיו 10,000 שקלים על שיפוץ? אז קודם כל, אתה בטח מסביר להם שיש החזרי מע"מ על הדברים האלה, זה הוצאות מוכרות. החזר מס הכנסה, הוצאות מוכרות, השיפוץ. אני אקח דווקא את מה שאמרת, ואני אקח את זה, את אותו רעיון. האמת שזה לקוח לא רחוק מאותו תחום. חבר, מכיר אותו מילדות, עובד בהייטק, ובאמת משכורת יפה בהייטק, אבל באיזשהו מקום הוא רצה לצאת לאיזושהי דרך עצמאית. ובדרך העצמאית שהוא רצה לצאת אליה, היה לו חלום
הוא אוהב את הידיים, לעבוד עם הידיים, הוא אוהב כלבים, הוא רצה להיות ספר כלבים. מצוין. הלך ממש ללימודים בהוד השרון, ככה יצא, והגיע אליי לתוכנית עסקית. איך אני היום בעצם פותח מספרת כלבים. צריך לחשוב עכשיו על הכנסה, צריך לחשוב על ירידה בהכנסה המשותפת עם האישה שהיא נכנסת להיריון. צריך להבין שיש פה איזושהי עקומת למידה למקצוע, ועד שמגדילים את הלקוחות. אז ממש עשינו תוכנית עסקית, הבנו כמה אנחנו רוצים להכניס, הבנו מה תקציב הוצאות שיכול להיות, הכנסה, פחות הוצאה, מה הרווח שנשאר לו לקחת הביתה, כי זה שונה שאתה עצמאי, זה לא משכורת שאתה שכיר, ברוטו מוריד כמה שקלים, נשאר לך נטו. אנחנו חיפשנו מקומות, ממש עם המטראז' שרצינו, עם העיצוב שרצינו לעשות, תכננו מראש איך מלבד התספורות, יש לנו מקום של תוספות לכלבים, יש לנו מקום של... תוספות שיער? לא, האמת שהמספרה היום של כלבים, תקשיבי, יש שם חטיפים שמכניסים כסף, יש שם ביגוד לכלבים שמכניס כסף, יש שם קולרים, אביזרים שמכניסים כסף, יש שם מוצרים משלמים של מאמנים שמשאירים פליירים, אימונים לכלבים. מבין כמה זה חשוב, כי בעל עסק כזה בכלל לא חושב על כל הדברים האלה. אתה בא אליו עם הרשימה של מה הוא יכול למכור כדי להכניס כסף, אבל מישהו צריך לתכנן את הארון לחטיפים האלה, את המתלה לרצועות, את ה... כמה כלבים אפשר לקבל בשעה? יכולנו לקחת את המקום, as is, ואז להתחיל לתכנן. תכננו כמה אמבטיות אפשר, כמה כלבים אפשר לקבל פר שעה. האם כלב שמסתפר כרגע, כלב אחר יכול עכשיו לספר אותו, לקלח אותו. בעצם תכננו את כל הדברים האלה מראש, אחרי שנה, פתח עוד מקום. תכנון נכון, חד משמעית, תמיד, הביא לתוצאות הרבה יותר טובות, מהחלטה פסיזה, מהחלטה של רגע, בהחלטה של יאללה בוא נעשה. לצערי היום, יש הרבה מאוד עסקים שנפתחים, כי השתחררנו מהצבא ויש לנו פיקדון, כי למדנו איזשהו משהו ויש לנו מקצוע, כי פיתרו אותנו מהעבודה ולא מצאנו איזשהו משהו, או ירשנו איזשהו עסק מההורים. חלק מהסיבות האלו, לרוב, בלי איזשהו תכנון נכון, מובילות לסגירה של עסק. חשוב לעשות תכנון, ממש מהשלב הראשוני של הרעיון, של החלום, עוד לפני שמחפשים מקום וסוגרים חוזים. ממש חשוב. זה לפעמים נראה כסף מיותר, אבל כל שקל שתשקיע בתכנון, תכנון עסקי או בתכנון עיצובי של מקום, יחסוך לך עשרות ומאות אלפי שקלים אחרי זה בתיקונים. וואו, זה משפט ששווה להתעכב עליו. זאת אומרת, שאם בעוד מועד את חושבת על הנגשה, את חושבת על דלפק מחירות, את חושבת על רווח מספיק בכניסה של לקוחות, עמדה של הקבלה, איפה שמשלמים, או מאיפה אוספים את לא משנה מה, בעצם חוסק לי את הכאבי ראש של אחרי זה. ברוך, אנחנו לא עושים רק עסקים של כלבים, נכון? בוא נסביר את זה. חד משמעית. זו המצלמה שלי, זאת שלך. אני חושב שגם אני, יצא לי לטפל במגוון שלם של לקוחות, אם זה אנשים שנותנים שירות, אם זה אנשים שמוכרים מוצרים, חברות גדולות והכל. אבל אפשר לשכפל את הנוסחה של ההצלחה, שהיא בעצם אומרת איזשהו תכנון לפני, בדיקה שבאמת מה שרצינו עובד, ותמיד חשיבה על להשתפר. יכול להיות שגם עשית איזשהו שיפוץ למישהו, אבל תפגשי אותו בעוד 5-6 שנים, 10 שנים קדימה, כשהוא עבר איזושהי אבולוציה. מבחינתך, עסק של בן אדם אחד או עסק של 20 אנשים, זה אותו דבר? לא. אני חושב שהפוטנציאל של עסק אחד להפוך ל-20 אנשים, קודם כל הוא תמיד קיים, אבל גם ההבדלים ביניהם, אם זה ברמת הלוגיסטיקה, ברמת ההבנה, תחנות עבודה, בדרך כלל יש לנו תחנות עבודה שונות, כל תחנת עבודה, כשיש לך עסק של יותר אנשים, יכול לקבל התייחסות הרבה יותר מקצועית. בדרך כלל בבן אדם אחד, אנחנו נלך על יותר תהליכים אוטומטיים, על ידי כך תחום האוכל, מישהו שאוסף את האוכל בסוף התהליך, ועומד ממש כמו מגש, תחשבי שאתה הולך משמאל לימין. כשיש לך הרבה עובדים, עובד יכול לשרת אותך בכל תחנה מה אתה צריך. זו התייחסות שונה. אתה עושה את התוכנית העסקית גם בשלבים? כי אני למשל, אם אני עושה עיצוב פנים, ואומרים לי, תקשיבי, אין לי עכשיו תקציב ענק, אני בונה תוכנית שמאפשרת לעשות את זה בשלבים. זאת אומרת, התכנון זה שלב אחד, אחרי זה אביזרים, זה שלב שני, כל פעם שמשתחרר קצת כסף, אבל כבר הכל מתוכנן מראש. התוכנית העסקית שלך פועלת אותו דבר? תראי,
כשמישהו בא אליי ואומר לי, אני רוצה תוכנית עסקית, זה כמו אני רוצה אוטו. איזה אוטו, מה התקציב? אוטו כחול. אוטו כחול, בדיוק. תוכנית עסקית היא נוגעת בתזרים מזומנים, היא נוגעת בשיווק, היא נוגעת באיפה אני הולך למקורות המימון להביא את כל הכסף הזה, היא נוגעת ביעדים, באסטרטגיה, כל כך הרבה דברים. יש תוכניות עסקיות היום שיכולות לעלות עשרות אלפי שקלים, תלוי מה אנחנו רוצים, למשקיעים, ובדרך כלל שמגיע עסק שאין לו הרבה תקציב, אני מנסה רגע להבין איפה הכאב המיידי, אוקיי? אם זה תוכנית עסקית לעסק קיים, אנחנו רוצים להגיע לקראת איזשהו שיפוץ, והוא יודע לשווק, אבל אין לו אמרות בתוך המקום, אוקיי? אז אנחנו ניגע בתוכנית שיווקית יותר, שזה איזשהו נספח בתוך תוכנית עסקית. זה משהו שהוא כללי, אבל אפשר ממש לקחת ולהתאים אותו, custom made, תוכנית עסקית custom made, לאותו בן אדם. יש לך גם אופציות של SOS? זאת אומרת, משהו שהוא לא גרנדיוזי, כמו אצלי, לא שיפוץ מסיבי, אלא... כמובן. נגיעות צבע, שינוי תאורה? אני אגיד את זה גם בתור עסקי. טוב שיהיו לכם מוצרי מדף. מה לעשות לפעמים? אנחנו צריכים להתאים את עצמנו וליצור מחדש לכל הכוח. אז יצא לי לקוחות שאנחנו מתאמצים ופותחים שינויים תוך כדי תהליך. מתחילים ממש בשלבים, ובליווי של כמה חודשים, אתה בכל חודש, אתה דוגם משהו אחר מהתוכנית העסקית שאנחנו עושים בעצם. ליאת, דיברנו על תוכנית עסקית, ודיברנו שהיא ארוכה, ואפשר גם לקצר אותה. אבל עכשיו אנחנו בפודקאסט, ואנשים רואים אותך. ועכשיו אני עוד לא יודע, אם אני מזמין אותך, מה אני הולך לקבל. תני לי ככה הכרה, הצצה, לתוך העולם שלך. טיפים קטנים, בעסק קיים, מה אני יכול לעשות, שינויים קטנים. אוקיי, דבר ראשון, שיחת היכרות, שאלות מעמיקות, עם תשובות כנות, של מה אתה מרגיש בעסק כשאתה נכנס אליו, ומראיינת אפילו לקוחות שנמצאים בעסק, מה הם חשים כשהם נכנסים. דבר שני, אחרי השאלות, הבנה של מה אנחנו רוצים לשדר. בניית סקיצה והדמיה, שבהדמיה הזאת כבר אפשר להבין איך המקום נראה לגמרי. שימוש בצבעים, לא לפחד להשתמש בצבעים. אפילו נגיעה של צבע, איזה קיר עם אמירה מסוימת, איזה תאורה שיש בה איזה קטע, תכניסו קטע לעסק. דבר שלישי, בחירת חומרים, אפיון החומרים, לא להתפשר על חומרים זולים. יש המון כאלה בשוק, אבל אם אתה רוצה עסק לטווח ארוך, שמשרת אותך ואת הלקוחות שלך, אז חומרים איכותיים ונכונים. למשל, לא הרבה אנשים יודעים, אבל יש רצפות שנראות כמו פרקט, אבל הם לא פרקט. ואני לא מדברת על הפורצלן, שאת זה כבר כולם מכירים. יש פרקט שנקרא SPC, שזה חומר שעשוי מגומי, שעמיד למים, עמיד לסריטות. אז לא הרבה אנשים יודעים, יש להם איזה פנטזיה על פרקט, אבל הפרקט לא יכול להיות משומש בעסק. אז יש פתרונות רבים למגוון חומרים, שימוש בחומרים נכון, חוסך המון כסף אחרי זה, גם אם הם יקרים בהתחלה. תאורה, אני אגיד את זה שוב, תאורה, שעושה הכי הרבה אווירה. היא עושה הבדל באמת תאורה? תאורה עושה את הכי הבדל בכל מקום שתיכנס אליו, למרות שאם תהיה בחדר חשוך ותשים נר, אתה תוכל לראות, אבל התחושות שלך יהיו אחרות כשהתאורה תהיה נכונה. תאורה, בוא ניקח את המאפייה עוד פעם, תאורה, אם אתה מאיר את הלחמים באור צהוב, זה עושה אותם יותר סקסיים, אם הם באור לבן, הם לא נראים בכלל מושכים, ואף אחד לא ירצה לקנות אותם. אז יש הרבה השפעה לטמפרטורת האור, לסוג האור ולכיוון התאורה. זה מאוד חשוב בעסק, שגם אם אין הרבה תקציב, התאורה והצבעים, הם ישנו את כל האווירה במקום ויעלו מחירות. תני לי דוגמאות לשינויים פיזיים שאפשר לעשות במקום, שיכולים להשפיע על העסק. אם יש אופציה לפתיחת חלונות או להגדלת הפתחים, שזה מאפשר כניסה נגישה יותר וגם רחבה יותר לאנשים רגילים, מכניס אור טבעי. אור טבעי בכלל יוצר אווירה מאוד נעימה בכל מקום שנמצאים בו. אם זה בר, אז אור טבעי לא משנה, אבל כן תאורה שתהיה נסתרת, שלא תהיה ישירות לעיניים, שלא תסנבר. זה הטיפים הראשוניים. לדאוג שיש מספיק מעברים נוחים בין הפונקציות, לראות שהפונקציות מסודרות היטב, שיש חלוקה של רמות גובה, שאתה נכנס, שיהיו דברים נמוכים מול העיניים והגבוהים בקצוות, שלא יחסמו לך את שדה הראייה, זה נותן תחושה שהחלל יותר גדול.
תיקונים אופטיים, כמו שימוש בקווי אורך או רוחב ברצפה, למקום קטן, שיכול להרחיב אותו. עכשיו, אמרת משהו מקודם, שלפי דעתי זה איזשהו עוגן של ביטחון, ואולי תרחיב עליו טיפה, הדמיה. זאת אומרת, אני יכול לדבר איתך על מה שאני רוצה, אבל אני עוד לא מתחיל שיפוץ, בלי לקבל איזושהי הדמיה, או בעצם הבנה של מה שהולך להיות. אתה מקבל תמונה ריאליסטית לחלוטין של המקום, כולל, אם אתה רוצה, תמונה שלך עומד בדלפק מחירה. ואז אין לך איפה לדמיין. זה מה שאתה רואה, זה מה שיהיה. עם התאורה והרהיטים, ואולי השינוי המבני שצריך לעשות, והזוויות, עם אופציות. התאורה והרהיטים וסוג הפרחים שאתה צריך לשים, והעציץ והכל, כל הדברים האלה. בשלב התכנון, כשאנחנו עדיין בהדמיה, מאפשרים לנו לשחק ולהגיע לדיוק, שחוסך המון המון כסף אחרי זה בשטח. וכמו שאתה עושה את התוכנית העסקית הזאת, ואומר לבן אדם, תראה, ככה, זה מה שיהיה. תזיז א', תרוויח יותר, ב-20%, תעשה ב', תעלה את המחירות ב-30%, אותו דבר, ההדמיה הזאת, לא להתקמצן על התכנון, על ההדמיה, לא להתקמצן על לחקור לעומק את מה שאתה באמת רוצה לעשות, ולהביא את זה לשטח, זה מאוד מאוד חשוב. ואם אנחנו חוזרים לטיפים, שאלת אותי על טיפים, אז לא תמיד זה מתקשר לעיצוב פנים, ואנשים לא תמיד שמים לב, אבל ריח, תאורה, צבע, ריח, העסק שלך כבר באוויר. קראתי המון מחקרים על הפסיכולוגיה של המחירות. ריח תופס מקום מאוד מאוד נכבד בשיקול הדעת ובהחלטות של הלקוחות, האם לקנות או לא. וזה היום בחנויות ביגוד, וזה בטח ובטח במאפייה שעושים חיזוק של הריחות. אני לא יודע אם אנשים יודעים, אבל כשאתם נכנסים למאפייה, תסתכלו למעלה, אתם תראו שם מפזרי שפריצר בריח קינמון. נכון, יש הרבה דברים כאלו. אבל באמת כל מה שאת אומרת, זה איזושהי מעטפת שלמה של עולם העיצוב, כי אומרים עיצוב, אבל אמרת תאורה ואמרת ריחות, וזה יכול להיות בבוטשר עץ כזה שיכול להיות, שפת המותג, זה יכול להיות בנגישות, זה יכול להיות בפתחים, לפתוח חלון, איך תהיה הקופה או לא תהיה הקופה בסוף, זה ממש עולם שלם שלפעמים בעלי עסקים עוד לא יודעים אותו. זה עולם שלם, ואנשים חושבים שלהביא מהצוות זה לשים תמונה ועציץ, זה לא. זה תהליך מאוד ארוך של מחקר והבנה של מה שאתה אומר ולא אומר, להבין מתחת לפני השטח, ולהוציא את בעל העסק ואת מה שהוא מייצג לתוך קווים וחומרים. אז אני יכול לקבוע בעצם, לפי מה שאת אומרת, זה חד משמעית החלטה עסקית להביא מהצוות פנים, בשביל לשפר חוויית לקוח, בשביל להעלות מחירות, בשביל שכל הכספים שאנחנו שמים אותם בשיווק, שהם ימירו ויניבו לנו בעצם. זו החלטה עסקית להביא אותך. בוא נגיד כזה דבר, אם השתחררת מהצבא ואתה רוצה לפתוח עסק, כי קיבלת מענק ולא לקחת יועץ עסקי מהצוות, ממתג, אז חבל על הזמן, קח את המענק, סע לתאילנד, בזבז כסף שם. תקשיבו לה, יודעת מה אני מדברת, תקשיבו לה, נכון? אני פוגש את זה היום באמת גם בהרצאות שנותן, וחלק מהקהל, יש לי רעיון להקים עסק, איך מתחילים? אם עד בעבר הייתי אומר, עושים תוכנית עסקית, לוקחים איזשהו ליווי, סקיצה והיום, היום יועץ עסקי הוא יועץ עסקי. אבל יש עוד הרבה יועצים מסביב, אני יכול להגיד שאת בעצם יועצת אדריכלית, מעצבת פנים, שחייב להיעזר באנשי מקצוע, טרום קבלת החלטות. אני יועצת לשינוי חיים, ממש ככה. זה לא משנה אם זה הבית או העסק. אתה לא מבין בהכרח מה אתה צריך שיהיה לך במרחב, בשביל זה אתה צריך איש מקצוע, שיעשה לך את החיים יותר נוחים, את העסק יותר מוכר. מה התגובות שאת מקבלת? נגיד אחרי איזשהו שינוי אדריכלי בבית הפרטי, או בעסק, איזה תגובות אנשים נותנים? אז אני צריכה לעבוד צמוד עם רופאים, כי אחרי זה אנשים פשוט מתעלפים מהיופי ומהשינויים שיש להם בעסק, אז רופאים צריכים לבוא לעשות החייאה. יש שינויים, אנשים מתחילים לחייך, אנשים מתחילים להבין שמשהו זורם להם טוב בחלל, הם לא יודעים לשים את האצבע. הם לא יודעים כי שמתי להם מנורה מאחורי הארון, שזה עשה אור אווירה, פתאום נהיה להם נעים, הם לא יודעים שזה בגלל זה. אבל נהיה להם יותר נעים, העסק שלהם יותר זורם, הבית שלהם יותר זורם, האנרגיה יותר טובה,
יש flow, יש שפע. זה הדברים שעיצוב פנים משנים לך בחיים. באמת, זה אנשים צריכים להבין את זה. זה כבר לא מותרות היום. זה חובה. חד משמעית. אני אגיד באיזה נקודות העולם שלי ושלך משיק. יש משפט שאני אוהב להגיד אותו תמיד. האמת, לא משפט שלי, שמעתי אותו לפני איזה 15 שנה. ניגשתי אל אותו בן אדם, ביקשתי ממנו רשות להשתמש במשפט הזה, הוא העניק לי אותה, ואני אומר אותו כל הזמן, אולי גם אגיד אותו למצלמה באופן ישיר. מה שלא מדיד, לא מנוהל. הצלחה זה לא תחושה. הצלחה זה איזושהי תוצאה קרה של להציב יעד ולהגיע אליו או לא להגיע אליו. ואיפה פגשתי אותך בלקוח משותף? כשדנו באותה מאפייה, שמתוך הלקוחות שמגיעים אל תוך המאפייה, ויכולנו למדוד את הדברים האלו, רק 60% קנו. אולי זה נשמע טוב, 60%. 40% מהאנשים נכנסו למאפייה, אולי עשו איזשהו סיבוב, יצאו בלי לקנות. פעם אחת, אמרתי לבעל המאפייה, תקשיב, בוא נעשה איזשהו מעשה. בוא נחכה בחוץ, מי שלא קונה, נשאל אותו. הלכנו ושאלנו אזור ה-30 אנשים, ככה במהלך איזה 3-4 שעות. קיבלנו תשובות כמו, רציתי את זה ולא מצאתי. אבל זה נמצא בצד ימין, פה במדף. או רציתי עכשיו, היה איזשהו תור, או לא ראו אותי כשניגשתי, או היה חשוך מדי, או לא הייתה תאורה מספיק. זה ממש חלק מהדברים ששינויים קטנים בתוך המבנה יכולים לעשות, בשביל בעצם לא להפסיד אותם 40%. עוד לפני שהתחלנו את העיצוב, אז זה הנראות של המקום עצמו, אפילו בדברים קטנים, כמו שאתה אומר, היה חלות באריזה בתוך ניילון של נכון, אני זוכר את זה. סופר, ואנשים לא ראו את זה, אז אפילו תפתח את הניילונים, שים את זה בסלסלאות, שעולות 10 שקלים במקסטוק. יש פתרונות מאוד זולים, שנותנים שינוי מאוד גדול, ופשוט צריך לא לפחד ולעשות אותם, כדי להטיב עם המקום שלך. חלק מהדברים, נכון? אפילו שינויים קטנים. אז בעצם היום את גם מגיעה, אפשר להשתמש בשירותים של מעצב פנים היום, לאיזשהו אבחון ראשוני, כי אותי בתור יועץ לפעמים, לא כל פגישה מסתיימת באיזשהו תהליך, אפשר לקחת פגישה 2, וממש לקבל איזשהו דיאגנוסטיקה, ברמה המקרו, טיפה מלמעלה. גם מתחת זה אפשרי? בטח, אתה לא תמיד רוצה חתונה לטווח ארוך. אתה רוצה שעה, שעתיים ייעוץ, ממוקד, ויש את זה. מה מקבלים בשעה, שעתיים האלו? אחרי שעה, שעתיים שהבנו מה הבעיה הראשונית, יוצא איזשהו סיכום עם המלצות, עם איזושהי סקיצה רעיונית, ראשונית, עם הפניה לספקים, אם אתה רוצה לעשות את זה בעצמך, עם הפניה לחומרים, ואתה די יכול לצאת לדרך בצורה ראשונית. אז יש את העניין הזה של ייעוץ, שזה לפי שעות. יש את העניין הזה של לבנות תוכנית ובשלבים, שאתה יכול לבצע את השלב הראשון מתי שאתה רוצה, את השלב השני מתי שאתה רוצה. ויש את הליווי הכללי, שזה מאלף עד תף. זה אני, מהרגע שהכרתי את הלקוח עם הרעיון שלו, עד הרגע שכבר המקום מבוצע, כולל הליווי, כולל הפיקוח, ולראות שהכל באמת מבוצע כהלכה בצורה הטובה ביותר. וגם אחרי, זאת אומרת, יש עסקים שכבר ליוויתי לפני כמה שנים, וגם בתים, שממשיכים להתקשר אליי גם אחרי שנים, לשאול אותי, רגע, המגבת בפינת נטילת ידיים, היא צריכה להיות בצבע הזה או בצבע הזה. זאת אומרת, הליווי הוא עד הסוף, והרעיונות הם רבים, והתהליך יכול להיות או קצר או ארוך, והכל תלוי בלקוח. אז בעצם אני ברמה אישית מכיר את ליאת שכבר המון שנים, ושיתפנו פעולה בכמה וכמה לקוחות, חד משמעית, מתוך מקום של באמת המספרים עולים, כי מה שלא מדיד לא מנוהל, המספרים עולים. אז חייבים לקחת מעצבת פנים, אדריכלית, בשלב הראשוני, אם אפשר, ואם זה עסק קיים, כבר תוך כדי תהליך ותוך כדי תנועה, כי אם אמרנו מה שלא מדיד לא מנוהל, כשגם מגיעים לאיזשהו תהליך ייעוץ, איך היועץ באיזשהו מקום נמדד, על ידי הפסקת הדימום, ממש אני קורא לזה ככה, הפסקת הדימום, או על ידי העלאת רווחיות,
או על ידי הגדלת המשפך השיווקי, או על ידי התנהלות הרבה יותר נכונה בעסק, שאותו בעל עסק עושה הכל. אבל אם היה לו איזשהו כלי, תוכנה, שיודעת לקחת את השיווק, וכבר לתת איזשהו פרסומת לבן אדם, להעביר אותו למצב של מחירה, לבצע אולי מחירה באיזשהו אופן אוטומטי, פה נמדדים בעצם גם יועצים. אז גם אצלך, מה שאני חוויתי אצלך, בעצם אנחנו מודדים את הדברים האלה, 40% של אנשים שעזבו, תמיד יעזבו. אנחנו רוצים להקטין את אותו אחוז, אז עכשיו יעזבו רק 15%. אצלך, אולי בואי תני גם איזושהי מילה על הפן הפרטי, על אנשים קנו בית, רוצים לעצב אולי את בית החלומות. אבל מה זה בית החלומות? כי אני יכול להגיד שאני רוצה את בית החלומות, אני לא יודע בתכלס מה זה. איך אני מגיע למה זה בעצם? חפרת. את זה אתה תחתור. איזה חפירה זאת הייתה. רגע, תקשיב. שנייה, פוז. אתה, כיועץ עסקי, זכיתי בך, כי אתה לימדת אותי לתת מתנה ללקוחות שלי, טבלת אקסל, שיש בה רשימה ארוכה, שברשימה הזאת נכנסים החלומות והעלויות שלהם, וככה אנשים, לפני שהם יוצאים לתהליך מסוים, יודעים כמה יעלה החלום, ואם הם יכולים להרשות לעצמם, ואיזה חלום צריך לצמצם, כדי שהוא יישאר חלום, אבל לא פנטזיה. וזה מאוד חשוב לעשות את זה נכון עם טבלת אקסל, מתומחרת, ולדעת שאתה במעקב על הכסף שלך כל הזמן, כדי שלא לך הפתעות. ואני אגיד את זה שוב, מי שלא משלם את הכסף הזה בהתחלה, ישלם אותו בסוף על תיקון טעויות. איך אמרנו המשפט הולך? שעה. איך זה היה? תזכירי לי. שעה של ייעוץ או תכנון מקדים. תחסוך לך 10 שעות של תיקונים. אני מרגיש את זה גם בעולם העסקי, מאוד. במקום כל הזמן לתקן תוך כדי עבודה בעסק, בעל עסק שכל הזמן שם פלסטרים, מכבה שרפות, ואין בעל עסק שלא מרגיש שהוא מכבה שרפות היום בעסק שלו. לפעמים עצירה, חשוב מאוד רגע לעצור, להבין את הבעיה, להבין מה הפתרונות לבעיה, איך אני נערך לזה אולי תקציבית לבעיה הזאת, איך אני מביא אולי איש מקצוע לבעיה הזאת. היא חוסכת אחרי זה את אותו כאב של כל רגע. בוא נעשה 5 טיפים. יאללה, 5 טיפים, שוט. 5 טיפים לעסק מתחיל. לעסק מתחיל. אז דבר ראשון, בוא נעשה איזשהו פינג פונג, כי אני באמת חושב שהטיפ הכי טוב שאני יכול לתת בהתחלה, קודם כל להבין מה אנחנו רוצים, להבין מה היעד, מה המטרה או מה החלום, כי גם כשמגיעים ליועץ או לאדריכלית, אנחנו צריכים איזשהו כיוון מה אנחנו רוצים בעצם שיהיה. זה הטיפ שלי. למצוא את הלמה. תני לי רגע הסבר על הלמה הזה. למה אתה פותח את העסק הזה? מה מניע, מה התשוקה? מה אומר הלב שלך? מה אתה רוצה לשדר לעולם? איזה מסר אתה רוצה להעביר? ולמה אתה הכי מחובר? בדרך כלל, העסקים שבאים מהלב הם הכי טובים. נכון? מעולה. הטיפ שלי בעצם לבוא ויגיד, כמה זה יעלה לנו? אם אנחנו לא יכולים מראש לדעת כמה זה יעלה לנו לדבר הזה, לא נכנסים לשום הרפתקה. דיברת על אקסל, על טבלאות. כל חלום, אני גם צריך לכמת אותו בכסף. האם זה כסף שאני מלווה? האם זה כסף שאני מביא אותו מהבית? האם אני לא מושך משכורת בהתחלה? כמה זמן אני יכול להיות בלי משכורת בהתחלה? כל הדברים האלו, כמה זמן אני יכול להיות בהכנסה X, מתי אני מצפה לקפיצת מדרגה? חייבים לדעת את הדברים האלה מראש. לא להגיע לאיזשהו ברוך, בוא נגיד. אוקיי, טיפ שלי. אם יש לך איזושהי פנטזיה על ורוד פוקסיה, לך עם זה, שים איזה משהו עם ורוד פוקסיה בבית שלך או בעסק שלך, ותביא אותך לתוך המקום. אפילו ספה או פסל, כלשהו יעשו את העבודה. מעולה, זה בעצם שאני חייב לבוא לידי ביטוי. זה מה שאת אומרת בעצם. נכון. עוד טיפ נוסף, זה בעצם המשפט שאני אומר אותו כל הזמן. מה שלא מדיד, לא מנוהל. שימו כלי בקרה. ממש, אם אני עכשיו הולך, שמעתי לקוחות,
אני עושה עכשיו קמפיין בפייסבוק, שמתי 300 שקל. אוקיי, מה ציפית שזה יביא? איך אתה יודע אם הוא מצליח או לא מצליח? הרי יש הבדל בין כמות החשיפה שזה יש בהתחלה, וכמות ההקלקה שכמה אנשים הגיבו לפרסומת, כמה אנשים מפה הגיעו לעמוד הנחיתה, כמה השאירו פרטים, כמה סגרת המחירות. יש פה איזשהו פלואו כזה. אז כל הדברים האלו, אנחנו צריכים למדוד אותם ולהבין אותם. אז עוד טיפ שלי, שעכשיו אני נזכרת. אתה בא לחלל מסוים, לפני שאתה סוחר אותו, אם זה בית, אם זה עסק. כשהוא ריק, תביא כיסא, מתקפל. שב בחלל, בכל מיני זוויות, בכל מיני נקודות, ותראה איך אתה מרגיש בחלל הזה, ומה חסר לך כשאתה יושב שם. יפה מאוד. משפט סיום. באמת, תשקיעו בעצמכם, תשקיעו בעסק שלכם, תחסכו הרבה מאוד כאבים. אחרי זה, תתייעצו, תרימו טלפון, תביאו, כמו שהולכים לרופא, בדרך כלל היום הולכים לרופא כשאנחנו חולים, יש שם את ההבנה שאנחנו הולכים לרופא או לרפואה הוליסטית או דברים אחרים, בשביל לשמור עלינו בריאים. גם פה, יועצים, אדריכלית, עיצוב פנים, יועץ עסקי, גם שהעסק בריא, אפשר לבוא ולהתייעץ ואיך שומרים על הדבר הזה, או איך להשתפר. לא לפחד מפנטזיות וחלומות, אבל להיות קשובים לתקציב, שהפנטזיה לא תיגמר כסיוט. ליווי עסקי מאוד חשוב לפני התחלת העסק, מאוד חשוב כשהעסק מדשדש. עיצוב פנים, זה הנראות של המקום, זה אתם, זה מה שאתם רוצים לשדר. תודה רבה, ברוך. תודה רבה, אני שמחתי מאוד ליאת. שמחתי, והיה תענוג, ותמשיך להצליח בגדול. שיהיה לכולנו בהצלחה.